מלחמה לא מלחמה, בואו נאכל את הכינוחים הכי ויראליים. אנחנו עכשיו באכילה רגשית, אז זה הטיימינג המושלם. אז אני מתחילה עם המנגו. זה כן קפוא. וואו, כך. וואו, נכון, טעים? וזה כן קפוא, אני הייתי בטוחה שזה לא קפוא. נעבור לטעם הבא, מה זה, שפקן, שוקולד? מה זה הדבר הזה? תרמיסו. חמוד. זה יותר חובבי קפה. חמוד ממש. נעבור לדבר הבא, התות. תראו, זה מושלם. תראו זה מילוי. עד כה התות הכי טעים. נעבור לאוכמניה נראה לי. אוכמניות, בואו נראה. כן, טעים. נעבור לטעם האחרון, זה לימון. אני לא כזה אוהבת לימון, אבל בואו נטעם. חמוד. אני לא אוהבת לימון. לא, אבל חמוד. מי שאוהב לימון יעוף על זה, אני פשוט לא חובבת לימון. תות ואז המנגו אבל תות וואו. וואי, זה היה ממש טעים. אני בהלם. הייתי בטוחה שזה כאילו סבבה. טעים. מנחם.